ברוך לכבוד הרב דבריו המאלפים. אנחנו נמצאים ערב שבת פרה. הפרה היא בעצם מנקה את הכל. ומה זה העניין הזה של הפרה? זה לא מובן לפי השכל, לא מובן כל העניין הזה. זה עניין של חוק, זה לא עניין של הבנה. בכל אופן, זה ניסים גדולים לעם ישראל, לפרה, איך שהיא מנקה. היא מנקה ומחתה את הכל, היא החיתוי, היא האימא. והיא מתארת את כל עם ישראל, זה השבת. אם אנחנו קוראים על פרשת פרה, שהיא מתארת את הכל, מנקה את כל הטומאה, את הכל היא מוציאה, אז ככה זה עושה גם, הקריאה היא עושה בפועל, זה מה שיש לנו, שנמה פרים שפתנו. דבר שני, פרשה שלנו, פרשת כי תישא. כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם לפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף. נגף. מדברים עם הנגף. מגפה, נגועים. מה עושים? כתוב, הנה זה הפרשה. כי תישא. במה תרום קרנם של ישראל? בכי תישא. הנה עשינו מחצית השקל. אני פעם מאוד מאוד התרגשתי לפני שנים. ראיתי שכתבו על אותו גאון עולם קדוש עליון, גדולי הפוסקים בהונגריה, שלפני 200-300 שנה חתם סופר, נפוליון רצה לכבוש את העיר בהונגריה. הוא זרק עליהם מה שנקרא, אז התחילו הפצצות בתוך העיר. וחתם סופר ביקש מהמקורב שלו שהביא לו את שמות כל העיר, כל היהודים. ושב החתם סופר שעות, ימים, אינני יודע מה, ולקח כל שם ועשה לו פדיון נפש. הוא אמר, אל תגיד לאף אחד כלום. הוא אומר שהיו אנשים שמתפללים בקברי הצדיקים, היו מספרים לנו שבלילה רואים דמויות בתוך הבית הקברות שבאים, כל מיני סימנים שהולך להיות משהו. אז החתם סופר עשה תפילות ופדיון לכל העיר. ואז נפוליון הגיע, עמד בתפילה, עשה בית תפילות, וכל העיריות, כל הפגזים של פעם, כן? שהוא ירה על העיר, לא פגע, ולא נפקד איש. לא נפקד איש אחד מכל אלה שסבבו אותו, שהיו איתו. זה מה שכתוב בפרשה. כי תישא ונתנו איש כופר להשם בפקוד אותם. כל מי שיכול עושה פדיון נפש, מי שיכול לעשות פדיון נפש, הוא, משפחתו, זה דבר חשוב מאוד. זה מציל כל מיני אסונות, כל מיני גזרות קשות ורעות. איש כופר נפשו. שאלתי פעם זה יהודי אחד, כל הדבר הזה. מה אפשר לעשות כדי להינצל? אז הוא אמר לי שככה הוא קיבל, לתת אוכל לעניים. לדאוג שאנשים מאותה יכולת, בפרט שזה נקרא אברכים, נתמוך בהם. זה מציל ממגפות. וזה זוהר מפורש. הזוהר הקדוש כותב, כשיש צער בעולם, יורדים מלאכים שהם עמקים. אנחנו אין לנו את העיניים לראות, אבל הקורונה זה לא וירוס או דבר כזה, זה מלאך. שהוא רק, הוא פוגע. המלאך הוא מכה את האדם. ובאים קבוצות, כמו שמסופר ברוחות מספרות, על רב טייס, שהוא היה רואה אותם איך הם באים, והוא היה מציא אותם, עושה תיקון, שואל אותם למה באתם, מה הם מדבר איתם? אז הוא אומר, איך באמת... איך הוא כותב הזוהר הקדוש, אומר, תדע לך, שאם נגזרה גזירת מגפה, או רעב, ויש אנשים, אף על פי שהמצב הכלכלי, כמו שעכשיו אנחנו רואים, יש קריסת המערכות של הבורסות, ואדם לד, עד רבה, מקבץ מממונו, מקצץ מממונו, ונותן אוכל למיעוטי יכולת, לעניים, אומר, אפילו שירדו אותם מלאכי חבלה, זה שובר אותם. הם לא יכולים לשלוט על העולם. אומר, מי שמביא את החסד בשעת המגפה לעולם ועוצר אותה, זה אנשים שעושים את החסד, אף על פי שקשה מאוד. עכשיו אדם קרס לו רבע, חצי מהכסף. אז מה הוא יגיד? אומר, אין, הפסדתי הרבה, בדיוק הפוך. זה מציל מכל האסונות. דווקא הכסף שאדם נותן, וזה זוהר מפורש, שדווקא הנתינה הזו שאדם עושה, היא מצילה מאסונות. שאדם הפוך יתרום ויעשה... יעזור, לא יגיד אלה לומדים תורה, מה אם לך זוכר לתורמים למדינה? הגמרא כותבת, אמר לי אחד ראש שיבה גדול של
אותה השם מאזור, יהודים יקרים, חוג מסוים, יהודים כיפה מסוימת, אשריהם אשרי חלקם, עומדים מאוד ירא שמיים. אחד מראשי ישיבות שלהם אמר, שמי שרק לומד תורה, מר מינה דיבר דברים לא טובים. אבל הוא בטח לא יודע מה שהוא דיבר. למה הגמרא כותבת, מי שאומר מה צריך תלמידי חכמים, מה מועילים תלמידי חכמים, אז הגמרא כותבת עליו שהוא אפיקורוס. הגמרא כותבת, אין לו חלק לעולם הבא, זה לא משנה מה. זכות ונסעתי לכל המקום בעבורה. צריך לדעת שמי שתומך בלומדי תורה, תומך בישיבות, תומך במיעוטי יכולת, באמת שמצב הכלכלי שלהם קשה, כופה את כל מידת הדין. שימו לב גם, מחצית, האות הראשונה והאות האחרונה זה מת. מת, נכון? שונא ישראל. האות השנייה של המחצית זה חטא. האות השנייה לפני הסוף זה יוד. זה חי. למה זה חי וזה מת? באמצע מה יש? צדקה. או צדיק, צדקה. מי שנותן צדקה, לא יפגע בו הקורונה. אבל לא לתת צדקה לכל מיני עמותות שהשם מרחם עלינו של שטויות והבלים. הם באמת תלמדי חכמים, שבים לומדים. תרום, היה לי פעם יהודי, אמר יש לי סכום כסף, לא גדול או קטן. מה אני אעשה בו? אז היה לפני 20-30 שנה, עלה לי רעיון טוב, אמרת לו תביא לי את הכסף. כל אברך מקבל 2,000 שקל בכל שהייתי, לא שלי. נוסיף לו 100-200 שקלים. מה לעשות? אמרתי לו נביא ספרים של שמירת הלשון, לומדים תורה, לומדים. אבל גם אם בד בבד, תעני דיבור. שמירת הלשון. הייתי ניגש לאברכים, אתה רוצה ללמוד של 5 דקות. מה, אני? אני בסדר, באמת היו אברכים צדיקים. אבל בשביל כסף חייבים לעשות את התוכנית. וככה הם עשו. עשו את התוכנית, ניגשו אליי כאלה, אמרו, אנחנו לא ידענו כמה אדם, השם יחזיר אותי בתשובה, כמה אדם נכשל בלשון הרע. לא ידענו. עכשיו, בזכות הדבר הזה, אחרי זה, היה נס גדול. אני יודע, זה בערך 10 שנים, היה מרוויח כסף, היה מביא לי, הייתי נותן לקבוצה של אברכים 100, 200, זה היה הרבה כסף, פעם, גם היה מקבל משכורת 2,000 ומשהו, עוד 100 זה היה מוסיף לו, היה מדבר. והוא קיבל, חוץ ממכם, זה היה נס, את המחלה. אמרתי לו, אל תדאג, בזכות זה שאתה עושה דבר כזה גדול, זכותך שותקים בבתי כנסיות, בתי מדרשות, לא מדברים בבית הכנסת. אין לי ספק, חברים, המחלה נעלמה לו כמו שבא. טיפולים, בלי כלום. ממש ניסים ונפלאות. הוא דאג, הוא היה מעביר דרכי שאנשים לא ידברו. לא ידברו, לא לדבר בבית הכנסת, לא לדבר לשון הרע. נס ופלא. נס ופלא. למה? לא מדברים, אדם מקבל עליו תמיכה. אתה מבין מה זה אברך? לפעמים אנשים אין להם אוכל לשבת. אולי אנשים חושבים שאני צוחק. אבל יש אנשים באמת, לפעמים אדם יש איזה אברך, תן לו 100, 200, 300, 400, 100 דולר. אומר, מה זה כבר עוזר? תזלזל בזה. לפעמים הכסף הקטן הזה, הוא כל כך, הוא זקוק לזה, ואיך אותך מאומקא דליבא. מאומקא דליבא. וזה אדם או אלמנה, או יתום, או מיעוט יכולת. ברכות שלהם, שווה הרבה, הפרעתי מירי שמיים, מגדל בית של תורה. אדם לא יגיד, מה כבר, מה זה יעזור? לא, תיתן, תמיד תיתן. אדם יפזר ממונו, ייתן פה, ייתן שם, פרט ליל שישי, שערים בליל שישי. יכול לעשות תיקונים עצומים שאפשר להבין אותם. אז זה מבטל את כוחות הדין, הדבר הזה. דבר שני, אמר לי יהודי, שכמובן אנחנו לא מבינים כלום, אנחנו בקושי רואים משהו קטן. אני ברכתי לפני זה. אמר לי, תגיד לעם ישראל, שפסח הזה, בלי נדר, בלי נדר, יקבלו עליהם לאכול מצה שמורה. פלא פלאים, אמר לי, מי שיקח מצה שמורה, השתדל, השתדל, כן, כמה אתה כבר אוכל? קח מצה שמורה, יוסיף עוד קצת כסף, קח מצה שמורה, יהיה שמור מכל נזק. זה לא העניין של הקורונה. למה? הולך להיות עוד הרבה ישועות לעם ישראל, לעם ישראל. באמת, עכשיו שנה הזאת, תראו, הרבה ניסים יהיה. זו שנה של ניסים, ככה אמר לי יהודי, מתחילת השנה. יהיו הרבה דברים בעולם. הרבה דברים בעולם, ויהיה הפתעות גם מאוד גדולות. טובת עם ישראל, וצריך הגנות. אדם מקבל עליו בלי נדר, מצה שמורה. מצה שמורה ישמור אותו. דבר שני, אמרתי לכם, ולא יודעים את זה הרבה, אבל לתמוך בעניים. אדם, בפרט מתן בסתר, שלא ידעו, רבותינו אומרים, מתן בסתר, יכפה אף. שאף אחד לא ידע. בסתר תיתן,
מתן בסתר כופף. סבתא שלי זכרונה לברכה נפטרה בגיד 100. הייתה מדברת לשון הרע ורחילות. אמרת לכם, פעם שמו לה פצצה אפילו בשוק, לא קרה לה כלום. פצצה התפוצצה, שלמה, לא קרה לה כלום. הייתה שומרת פיה ולשונה. כל יום שישי, מחלקת לחם לעניים. ככה זה היה. הייתה נותנת לרבי ססון, היה רבי ססון מזרחי אחד, היה ראה זכה, הוא היה סנדק שלו, שכונת נחלאות, הבן איש חי. כן. הוא זכה לראות את גילוי אליהו. וסבתא שהייתה שולחת לתת לו לחם ועוד. סגולה גדולה, גם החפץ חיים שהיו לו חולים בבית, אז הוא היה אומר כמה כסף צריך לרופאים, ודאי לא לזלזל ברופאים, חס וחלילה, אבל לקח את הכסף הזה גם שיהיה אוכל לעניים. אוכל לעניים, חי כיכרות, יפה מאוד. חי כיכרות, לחלק לחם, לחם. שיהיה לחם, לא דווקא לחם, תת כסף, תת לו, תקנה, תשים, שיהיה לך. קמח, לא משנה. כמה שזה עוזר. אחרי זה הייתי, היינו לומדים שם במיר לוי, והייתי פעם מתפלל בעד, לפעמים שהיינו פשלים, אז קמים בשבע. ככה היינו קמים בנץ. כן, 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 ממש ככה. ואז הייתי מתפלל, מורבי היה מציץ מן החרקים לפעמים, ככה מסתכל והולך. אז יום אחד יצאתי לאבא, אמרתי, אבא, מה אתה מחפש? אומר לי, ראית את חכם ססון פה? אמרתי, לא, לא. אמר, טוב, אני אלך אליו. הוא היה אחרי הרם, זכר צדיק קדוש לברכה מורנו ורבנו, אז אבא שלי היה לוקח את כל הפתקים של האנשים, הולך אליו, אל רבי רחמים מתי, בדל החיים טובים ועוד, בקשו עליהם, רבי אליהו חמד, זכר צדיק קדוש לברכה, בקשו. לא רק אני אעשה פדיון נפש, הבא הם מתפלל, היה מחלק את זה לצדיקים. פללו, תעשו, והיה מחלק. הביא להם לחם, הביא להם זה. אנשים לא מבינים כמה חשוב בסתר, שלא ידעו, בלי שפון, לא הילדים שלך ולא, לא, הכל בסתר. בלי רעש. זה אחד הדברים, ראינו עם זה, ניסים ונפלאות שאי אפשר להבין. היה גומר קודם את כל התהילים. כן. כל יום. כן. נכון, היה גומר קודם את כל התהילים. זה דבר גדול מאוד, תדעו, המתן בסתר שאדם עושה. עכשיו, היה לי זה נקודה, הייתי צריך בן מקצוע עכשיו. אז שלחו אותי לאחד, והוא שלח אותי לעוד ועוד ועוד. ועד שהגעתי לזה מישהו, נראה אדם יקר. ואמר לי, אני רוצה קצת חיזוק, רוצה זה. אחרי זה הוא אמר לי, תוך כדי כך הוא פלט לי שהוא תופס אבריך. מי שיראה אותו? מה זה, נראה כך? אמר, תראה, אני כל היום עובד, אני אין לי זמן לשבת ללמוד תורה. אז אני לא לומד, לא יכול גם לשבת, לא הטיפוס הזה לשבת. תופס אבריך, כל החודש יש אבריך, יושב לומד, זכות, יודעים מה זה? אנחנו, עם ישראל, אנשים חושבים, לא, אנחנו מוגנים. עם ישראל מוגן, לא יקרה לו כלום. זה לא בדיוק ככה. עם ישראל לא יקרה לו כלום, זה בזכות כל אותם אנשים פשוטים ובעלי בתים, ואנשים שנראים לנו אפס, יכול להיות גם חילונים, שהם תומכים בתורה. רק אנחנו לא יודעים, אנחנו חושבים אותם כלום ניקים. ויכול להיות שהוא עובד כל היום, יש לו אברכים, יש לו חתנים, יש לו בנים, יש לו נכדים. הוא תופס אותם. זכות הצדקה, צדקה תציל ממוות, ממש כך. יפעם שפתחנו את הישיבה בחוץ לעיר, אז הייתי מזמין מוניות שיקחו אותי. ואז, כמובן היה מחיר זו לחסיד. הרקע הייתי מבקש שיביא נהג דתי. יהיה נעים לשבת על אדם. יום אחד הביא לי נהג, אמרתי, איך הוא עשה לי את זה? היה לו, לא ידעתי, ספק איש, ספק אישה. היה לו שיער עד פה, ככה, אדמות, אין, וכולו ככה, שיער, ככה, אפור, לבן. אכלתי לשבת, אמרתי, איך תדע מה זה? זה נראה, לא יודע מה לקרוא לו בכלל. לא מכיר את השם. כולו נראה כמו פורים. כולו שיער, אבל מרוקאי, חייכן, כזה שמח. ומה יגיד לו, תלך? סבך אני לא. שבתי על ידו. ואז הוא דיבר איתי בדרך. אומר, אתה יודע מאיפה אני בא? אני בא מאלעד. מאלעד אני בא. אמרתי לו, מה אתה עושה באלעד? הוא אומר, יש לי שתי נכדים, תלמידי חכמים, לומדים בישיבה. ואני סבא שלהם, הלכתי עכשיו, קניתי מלא ממתקים, מלא דברים טובים. הלכתי לישיבה, הבאתי לנכדים שלי, שקיות מלאות ממתקים. הוא אומר, תראה אותי ככה. תראה אותי ככה. אתה בטח מסתכל עלי חיצוני. אומרת, תדע לך, יש לי חתן, תלמיד חכם. הבת שלי חזרה בתשובה. ואני הולך ממלא להם את הבית באוכל. והיה צריך חליפה, עכשיו קניתי לו חליפה. כל מה שהוא צריך, אני נותן לו. אני תופס אותם, עוזר להם. הוא נראה, חברים, מה זה רחוק? האדם הראות, תגיד, איזה רשע, מרושע, בטח הגינה מחכה לו. מה פתאום? תומך תמכין דאורייתא. כמה כאלה יש אנשים חילונים, חילוניות, כמה יש אנשים בעלי מצוות שאתם לא מתארים לכם, כמה עם ישראל עם צדיק.
ולא סתם העם הזה קיים, לא סתם. העם הזה, השם הגן עליו, השם אוהב אותו. אנשים, יש לנו אנשים גדולים מאוד בארץ ישראל, בכל העולם, תמכין דאורייתא, זה אחד הדורות הכי יפים שיכולים להיות, אנחנו נמצאים. זה דור שכולו חסד, כולו חסד, כולו נותן, כולו זה. סיד, אם היו נותנים צדקות, והיה קורא להם מיליונים של הרוגים. למה השם לוקח אנשים שהם רעים, שאין להם לא תומכים בשניר, אכזרים, מכה אותם. אבל מישהו מאמין בהשם, כמו האיראנים האלה, שהם רשעים, פרט בעיירה הזו קום, שזה שם מתים כמויות, למה? אלה אנשים הכי רעים שיש בפרסים. למה? אלה אנשים שאם יהודי עבר בטעות, אין שם יהודי, והבגד שלו נגע לו בארגז ירקות, כל הירקות זורקים, אסור לאכול את זה. יש להם כזה שנאה לעם ישראל, שאתם לא מתארים לכם מה זה, יותר מנאצים. בעיירה הזו קום, איפה ששם מתים בכמויות. הקדוש ברוך הוא רואה את הכל, אומר, אל תדאג, אני אטפל בקומים האלה. בקום עלינו אדם, זה הקדוש ברוך הוא זרק. יש להם גם קור אטום שם, אלה שונאי ישראל, הקדוש ברוך הוא מכה אותם. זה החיידק הזה, זה המטרה שלו הגיע לעולם, להרוג את כל עמלק. הוא רק הולך לעמלקים, תדעו. מי ששורש נחש, עמלק, הוא יהרוג אותו. מי ששורש יהודי, הוא לא יפגע בו. זה העבודה שלו, זה לפרק אותם. כל מי שיהיה קשור בתורה, יאמין, אפילו רק יאמין, יאחוז בתורה, יתחזק, גם. בפרט טהרת הבית, שכל אחד יזהר בזה. זה פוגע במי שלא שומר, אבל גם כל אישה עכשיו שתשמע, כל אחד ששומע, קבל עליו קדושה, קבל עליו טהרה, לא יקרה לכלום. ינצל, מדי. יש ברוך הוא שומר ומגן ואוהב את עם ישראל, אהבה גדולה. רק הוא רוצה שנתחזק. יש, הארי הקדוש, כותב בשער הכוונות, דף י' ג' עמודה ד', כותב שמה, אומר הארי, אם 10 אנשים יקומו בחצות הלילה, או יהיו ערים, לא משנה, ויגידו בחשק את פיתום הקטורת, כל גזרה רעה תבטל. אני שנים הייתי מחפש סגולות כאלה. ואז הייתה ישיבה בחוץ לעיר שמה, שכל הצדיקים היו גרים מסביב הישיבה. וכל מיני דברים לעשות שלא ינזקו. ואז הוא בכלל תפס אותי מקובל אחד. אמר לי, למה אתה מחפש דברים? כלום. אמר לי, הערים מפורש. להביא מניין בחצות אפילו פעם בשבוע. יקראו פיתום הקטורת, כל גזרה רעה היא תבטל. כל גזרה רעה. אין דבר כזה בעולם שזה לא מבטל. לא, באותו מקום, באותה ישיבה, באותו מקום. תעשה 10 אנשים. ואם מאז הוא עשה את זה, עשו. ומאז הוא עשה את זה אותו אחד, ממש חתום פה שטן ועל הסתים עלינו, ממש נהיה ככה. אנשים לא מבינים. גם עוד דבר, חברים, לקרוא תפילת רבי ישמעאל כהן גדול. למה? כמה שכל המלכות הרשעה רוצה להתאחד, לעשות דברים רעים, הם זוממים דברים, שמעתי דברים נוראים, לעקור את התורה הקדושה, איך חוקרים אותם? לא יהיה יהודי ששומע אותי, ולא תהיה יהודייה שלא יקרא תפילת רבי ישמעאל כהן גדול, רק לא יקלל את האדם, את הכוח הרע. שם כתוב שתחשכנו אוזניהם משמוע, יעבר עיניהם, וזה אנחנו מתכוונים על הכוח של הרע. אנחנו לא מתכוונים על האדם, על האדם לא לכוון. אבל תדעו חברים, אם יהיה קבוצה של אנשים שלא מתוך רעות הלב ושנאה יקראו את תפילת רבי ישמעאל, אלא מתוך להכניע את כוחות התומה, את ממשלת הרשע, יקראו את זה ברצון הלב, ממש ברצון ובאהבה, אפילו כל אישה עם דחיות, כל איש עם בחיות יקראו את תפילת רבי ישמעאל, להכניע את מלכות הרשעה, אני אומר לכם, בלי שום ספק, אני אומר לכם, יראו ניסים שאפשר להבין אותם. בדוק הוא נושא, בכל ספרי הסגולות. תפילת רבי ישמעאל, אפשר לראות את זה דרך היוטיוב, מי שיש לו תפילת רבי ישמעאל, יש שם, היא תפילה ארוכה עם מזמורים, מזמורים חשובים, גם אפשר גם בלי המזמורים. אבל, יש בי בסידורים. תפילת רבי ישמעאל כהן גדול, היא לא תפילה שבכיפור. זה תפילה שסגולה להינצל מאנשים רעים. אבל מה החידוש בתפילה הזו? התפילה הזו היא פוגעת במטרה על אלפית המילימטר. היא מדייקת בצורה שאי אפשר להבין. היא לא משאירה אף אחד חי באזור. התפילה הזו זה טיל בליסטי, מגיע, מפרק את הכל, אתה לא יודע שהיה שם אדם אפילו.
היא תפילה חזקה מאוד, רק מה, לא לכוון על אדם פרטי, ודאי על אלה דוברמן ואלה מצווה לכוון. על זה אני לא מדבר. אלה ודאי, לפיד השנאה. על אלה אני, אבל אני אומר שבעיקרון, אם עם ישראל לקבלו עליהם את התפילה הזו של רבי ישמעאל, ודאי שלא תקום מלכות הראשונה, אין ספק. אם מי ששומע, יארגן גם. תפילת רבי ישמעאל, תפילת רבי ישמעאל כהן גדול, כך קוראים לזה. כותב שמה. יקר מפנים יש את זה. בסוף הספר יש את זה. זה דבר ידוע, תפילת רבי ישמעאל. גם אם יש לאדם אויבים, אויבים, לא יקלל אותם, חס וחלילה. תשמעו טוב מה שאני אומר לכם, אסור לקלל אדם. כן, מכיר את זה, מכיר. לא, זה לוקח 5 דקות לקרוא את זה. זה תפילת רבי ישמעאל. יש שם גם, אפשר לדלג חלק. אבל תפילת רבי ישמעאל נמצא פה בספר תהילים יקר המפנינים. יש את זה בהרבה ספרים. מי שביוטיוב יוריד, יש לו את זה. יש ספרונים, יש ספרונים קטנים. ודאי, כן, אסור לך נסע. אומר אלה שכבר יש להם. אלה שבפנים, משהו אחר. אבל אנחנו, ודאי, כמו שהוא אומר, אתם שומעים, אומר אסור לך נסע ליוטיוב, הוא צודק. צודק היהודי שלנו. ככה זה, ככה זה. אבל אני אומר, אפשר להשיג את התפילה הזו. יש הרבה אנשים שיש להם את זה. אם יש לאדם נטפרי, למשל, ויש לו ישיבה, אז יש להם נטפרי. אפשר דרך הנטפרי להוריד את זה, זה בסדר. אבל... הנה, הנה, היהודי היקר פה, הוא ישיג את התפילה. הנה, הנה, יש פה יהודי יקר שהוא ישתדל. השם ייתן לו כוחות ליהודי הצדיק. בעזרת השם הפיץ את זה. למה אני אומר? זה התפילה הזו של רבי ישמעאל. היא תפילה מדהימה. מדהימה. אם אנשים היו קוראים אותה, התפילה הזו מומקה דליבה, לא היה שום ממשלה של רשע. ממש כך. ולקרוא פתאום הקטורת בחצות הלילה, ככה הרי הבטיח, שאם מניין יקראו, תפילת יקראו פתאום הקטורת, ככה הרי אומר, כל גזרה רעה מבטלת. ובדוק הוא נושא, אני אומר לך. זה. אפילו יחיד. הארוך, הארוך. לקרוא מעומקה דליבה, ראותה דליבה. זה שם כתוב בזוהר. פעם בגש חכם אחד את אליהו הנביא. אליהו! אומר לו, כן. בוא בוא רגע. אומר לו, כן, מה אתה רוצה? פגש איזה תנה. תגיד לי דבר טוב לעם ישראל. תן לי מתנה לעם ישראל. אומר, תגיד להם שלא יפסיקו מפיתום הקטורת. מבטל כל גזרה רעה. פיתום הקטורת? פיתום הקטורת מבטלת כל גזרה רעה. אם יקראו אותה, בטלו. הנה, עכשיו אומרים, צריך לבוא איזה סופה לאילת, לא יודע. סופה חזקה, מסוכנת מאוד, מחר. בלילה מחר. עם כל אלה ששומעים אותי, הלילה אומרים, באילת צריך לבוא איזה סופה טורנדו, לא יודע, לגויים. והיא רוצה להביא, חזרה לבוא לארץ ישראל. אבל אם עכשיו אנשים, היה לנו מקרה כזה בארצות הברית. יש חבר שלנו, יש לו ישיבה בארצות הברית של קבלה. ואמרו להם, השלטונות, תתכונן לא לצאת מהבתים, הגיעה סופה חזקה. הוא התקשר למקובלים, ענה לו הרב שיו, אמר לו, 4 פינות העיר, לקרוא את הפיתום הקטורת, הוא עשה את זה. תראו, הוא סיפר לנו, אומר, הסופה הגיעה עד העיר הזו, עפה באוויר, עברה את העיר, המשיכה לעיר הבא. זה היה פחות משנה, פחות משנה. זה תפילת, זה פיתום הקטורת. ודאי שעם ישראל עושים הרבה פיתום הקטורת. עושים, גם, הנה, גם היום, היום לעשות. עכשיו, כל יום אדם משתדל. אם מקום עכשיו יקחו בית הכנסת, יעשו שמה את פיתום הקטורת, יכוונו שלא יגיע שמה את הקורונה הזאת. לא יגיע. כל מקום, אפילו יחיד אדו. אם עכשיו בית הכנסת או קהילה, פחדים, שמים מגבות, שמים ניירות, שמים חיתויים, זה טוב, אבל זה לא. אם יעמדו שמה ויקראו שמה 10 פיתום הקטורת, שום דבר לא יהיה. אדם יש לו ספק קורונה, יקראו עליו פיתום הקטורת, אפילו בוודאי, שטויות, הכל בטל ומבוטל. זה מבטל כל אסון. אין דבר יותר מפיתום הקטורת. קוראים את זה חזק, כישופים, כללות, פתחון פה לרעה, מגפות, מחלות, תאונות דרכים. אם קוראים את זה מעומקה דליבה, ככה זה לא אנחנו, זה רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי מעיד שזה מבטל כל דבר רע. זה החידוש שלו. קטורת. אז אנחנו נשתדל. בטח, נשים עוד יותר טוב מגברים. הם צדיקות. אנחנו יש לנו... כן, לא, בסדר. זה בסדר, תן להם לקרוא. עם הדמעות שלהם שוות את הכל. אז זה חשוב. אני גם
הולך לכיוון שהוא היהודי שם אמר, צודק. אני בדרך למאה ברכות של היהודי הזה. העיקר, אנחנו אמרנו שכדי להתנצל, וזה כאן פרשת השבוע, פרשת השבוע היא פיתוב מקטורת. קח לך סמים, נטף, ושחל וחלמנה, סמים ולבנה זקה. השבוע מה שהיהודי אומר, גם לקחו מסוק, עשו בתענית אסתר, בשמיים גם עשו, גם עשו במירון. בכל מקום, עם ישראל, יש לנו עם זכאי, עם צדיק, עם קדוש, כולם מתפללים, יש לנו עם טוב. אז זה מאוד עוזר, מה שהוא אומר, לנצל מהקורונה, כל אחד שיקרא את זה, לא קורונה, לא מורונה, לא בורונה, שום דבר, בטל ומבוטל, בטל ומבוטל, בטל ומבוטל. וגם כמו שאמרתי לכם, שאלו את רבי דוד אבו חצירה, אמר להם, כל מי שאחוז בתורה, לא יקרה לו כלום. אחוז בתורה, יאחוז בתורה, יתמוך בתורה, יהיה קשור לתורה, שיעורי תורה, הוא אומר מוגן, כך אמר רבי דוד, מוגן. גם מלחמת גוג ומגוג, כל מי שיהיה קשור לתורה, לא יקרה לו כלום. כך כתוב, יהיה מה שיהיה, זה לא מעניין. הוא ינצל, כל מי שעושה את זה, ודאי. אנחנו עוד נקודה, שגם איך ניצלים מאסונו. פיתום הקטורת, למה פיתום הקטורת היא כל כך חשובה? בגלל שקטורת זה מלשון קשר. קשר, פיתום של הקשר, איזה קשר? שמעזור, אני מדבר אליי בכל. מדברים ביחד. שנזכה שאולי לנו שנאה בלב על הפדה. להוציא גם יש לנו אויבים, אנשים שמדברים עלינו, מבזים אותנו. אנחנו לא מקפידים. להוציא כל קפדה בלב. אפילו אתה לא חס וחלילה אומר שלום. את תקפיד על הפדה. זה נקרא קטורת, קשר. אנחנו מקפידים, אף אישה לא תקפיד על חברתה, לא על אמא שלה, לא על חמותה. לא על אחיותיה, לא על דודותיה, ואף אחד לא יקפיד בבניין, בכל מקום. זה נקרא קטורת, פיתום הקטורת. ברגע שאנחנו יש לנו קטורת קשר, אף דבר בעולם לא יכול לפגוע בנו. זה עניין של הקטורת. קטורת זה קשר. זה חיבור, זה חיבור. כן. על הגויים, שונאי ישראל, כן. נכון. נכון, הוא צודק, הוא אומר זה נכון. זה דיברנו בזה, אדון יקר, שנכון, מה שאתה אומר זה נכון. משה רבנו שלח את אהרון. מאיפה הוא ידע את זה? חוץ מכבודך, ממלאך המוות. מלאך המוות אמר לו, אני אגלה לך את הסוד של המגפה. אם יקראו פתאום מקטורת, אז זהו. אז זה הקמה, הוא אמר לו להקטיר. אנחנו לא מקטירים, אנחנו רק אומרים. החידוש של הזוהר, שגם באמירה זה עוזר. אבל ידוע רבותינו, כתוב שלא נבן, אל תבן די ניסיון, שמישהו צעק עליך, הוא ביזה אותך, הוא ביזה אותך, ואת שותקת 100 קורונה. אם אדם צריך 100 פעמים להידבק בקורונה המחלות, ניצל. כך כתוב, הגמרא כותבת, 100 אסונות ניצל. שתיקה אחת, מה נעשה? אנחנו לא שמים לב, קשה לנו, אנחנו שוכחים. אבל לדעת, שתיקה אחת 100 אסונות, ומריבה אחת שאדם רב עם חברו פוגע לו ב100 עסקים. כמה המריבה היא חמורה. אמרת לכם, הכרתי בן אדם, אמנו היה לפניי, נפטר לפניי. וכל העם אומרים עליו מקודש מקודש. הוא היה עושה תעניות הפסקה, כמו שאתם עושים תענית רגילה. ממש, זה היה העבודה שלו. צדיק יסוד עולם. היה תופס בן אדם, אמר לו, תן לי את היעד, עכשיו צריכים ללכת לאיזה מקום, זה סיפר לי אדם. תופס אותו פה, תוך דקה, מהלך רבע שעה הוא איתו. היה יהודי קדוש, צדיק. אבל הוא לא היה לו כל כך נחת מהילדים. אדם טוב, צדיק אמיתי. בעל צדקה, בעל חסד. היה לו חבר איתו בישיבה, שהוא לא היה בדרגות האלה. וזה הפצצה של ילדים. איזה ילדים? אחד יותר טוב מהשני. ונכדים, ונינים. אולי מאות. והשני... זה היה צדיק יסוד עולם, עושה תעניות, ציגופים, ודאי, דבר חשוב. היה מלאך, אפילו מורי ורבי הרב שרבי היה מחזיק בו, פשו, משהו. אבל בקושי אחרי זה ראיתי נכדים, נינים שלו, ברוך השם. אבל ילדים, שאף אחד לא ידע, הוא סבן הרבה. אף פעם לא הבנתי. זה צדיק יסוד עולם, והוא צדיק גם יסוד עולם, אבל לא בדרגה. אחרי זה ראיתי דבר אחד, שהשני, שהיו פוגעים בו, הוא היה שותק. מבטר. אפשר היה לדרוך עליו, אולי הם נפגע, אבל הוא מעביר, לא מקלל בן אדם, אפילו אדם יש לו שכן רשע,
הוא לא מקלל אותו, מברך שהשם יחזיר אותו בתשובה ויתנהג יפה. כך הוא היה עושה. וראה ניסים שאי אפשר להבין אותם בעולם. תבינו, אין אישה או איש הכי חזק בעולם, זה רק מי ששותק שמעליבים אותו. שעשו מה שעשו בעולם. מי ששותק, אף אסון בעולם לא יכול לפגוע בו. שהתחילה אינטפאדה בתו שין סמך. אז הלכתי עם איזה יהודי אחד, הוא היה יודע כל שבוע מה קורה. כל שבוע אומר לי, השבוע יהיה כך, שבוע יהיה כך. אז יום אחד הוא אמר לי, תכנס לבית הזה, תדפוק, תגיד ליהודה הזה, משה, תגיד לו שאם הוא לא יפסיק לריב עם השכנים, אני לא יודע אם הוא יישאר חי. ככה תגיד לו. ככה. אני, איך יגיד לבן אדם דבר כזה? אמר, לך תגיד לו. אומר, אתה, אומר, הולך להיות זמנים לא פשוטים. ורק מי שיפסיק לריב אחד עם השני, יהיה לו ישועות, יהיה לו ניסים. אבל מי שיריב, אוי לו ואוי לנפשו. גם הוא יחמיר. לך תגיד לו. תדע לך שהוא... אין, חברים, ראיתי אנשים שהזיקו לחברים, והכללה לא הפסיקה להם מהבית. כמה צריך להיזהר לא לפגוע ביהודי. נשתדל, אנחנו בני אדם. ובפרט עוד יותר עם האישה בבית. ועוד יותר עם הבעל. שיהיה כבוד מלאכים בין הבעל לאישה, אישה לבעל. בין האחים, בין האחיות. אדם ישתוק, יוריד את הראש, ילך. יקבל ניסים, מה שאף אחד לא יכול לקבל בעולם, זה אדם שישתוק. שום דבר לא... גם כי ילך יתקיים בפסוק, גם כי ילך בגץ על מוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי. שבתך ומשענתך, אמה ינחמוני. ממש יתקיים בו, תערוך לפניי שולחן, נגד צורריי. דישנת בשמן ראשי כוסי רוויה, ואח, טוב, ורחצן, ירדפוני כל מחיי, שווה בבית השם כל מחיי. זה מי שישתוק, לא ידבר שום מילה. זה הקטורת. דבר שני, עוד דבר חשוב, זה מה שאחד היהודים פה אמר. זה שמעתי מהרב דוד בצרי, הוא אומר, קורונה למורונה, אמר 100 ברכות. למה? הוא אומר, שהיה מגפה בזמן דוד המלך, לגויים, כל יום מתו 100 בחורים. מה, אבל לא ידע דוד מה לעשות, עד שתיקן 100 ברכות. תיקן 100 ברכות, הפסיקה המגפה. כלומר, חברים יקרים, כל אחד וכל אחת, לברך יותר לאט ובמתון, בכוונה. יש לך ילדים בבית? יש לך ילדים? עכשיו תחנכי אותם יותר לאט. אדם, אבא, אמא, מה אני אעשה? מפחד. אנשים, ברוך השם, הקניונים ריקים, הבתי קפה ריקים, מועדונים ריקים, כל הזה ריק. אנשים מפחדים, ברחוב, אצלנו באזור, שם, איפה שאנחנו נמצאים, הרחוב ריק. אמרתי, כן, יהיה רצון תמיד בטובה. הרחוב ריק, אין וואו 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 ברחוב, אין אותם וואו וואו, מפחדים שהם גם ידבקו מהקורונה. אין אותם, מפחדים, נגיעה, שומרים. אתם יודעים מה מציל? 100 ברכות. 100 ברכות, אדם מכוון, רבותינו מוגנים, מוגנים רבותיי, מוגנים. היה יהודי אחד לפני השואה, ראה את רבי מאיר שפירא מלובלין. נכנס לתלמוד תורה, היה גבה קומה, היה פניו מאירות, כשמש. אמר להם, ילדים, כל מי שיברך ברכת המזון בכוונה, יהיה לו עושר, ולא יחסר לחמו, ולא ישלוט בו אף בחרון אף. ילד אחד לקח את זה, עבר את כל השואה, כמו שאומרים מרגרינה. ממש, ניסים. עבד עוד במטבח, והוא היה... מתי יהיה עמך שמן? ממש היה כך. ממש, עבר את השואה בצורה הכי יפה בעולם. אמרו לו איך? אמר, מי שמברך ברכת המזון בכוונה, יש... תדעו לכם, אתם, מי ששומע אותי, כולכם, צריכים להוריד כנח על דמעה, למה יש נפילת הבורסות. מיליארדרים, הם נופלים במיליארדים עכשיו. אנשים שתומכים בתורה, זה צרה צרורה, שמחר את צרה לא יבוא, יגיד לו, תקמץ, אל תיתן, אל תתמוך. וגם אי אפשר עכשיו לטוס, להביא כסף. למה אנשים מפחדים, סגרו מדינות, סגרו שערים, אנשים מפחדים לטוס, למה הוא עכשיו יטוס, יחזור, יהיה בהסגר 14 יום, פסח, הוא לא יכול לעשות ליל הסדר. אז אנשים מפחדים לצאת. אז מה יהיה? ברכת המזון בכוונה. כל הגברים ששומעים אותנו וכל הנשים, לכוון על מי לכוון? לכוון גם עלינו, כל עם ישראל, לכוון על התורמים. זה מצווה הכי גדולה בעולם. עכשיו, לכוון ברכת המזון בכוונה, כתוב לא יחסר לחמו. כתוב, לעולם לא יחסר לחמו. מי שאומר בכוונה מילה במילה ומתפלל אל השם, זועק אליו,
ודאי, גם יסוד גדול בעין נטילת ידיים, יש קליפות קשות מאוד בעולם שגורמות עניות את הנפילת הבורסות, והם, הסוד שלהם זה עניין של הנטילה. כל מי שמקפיד על נטילת ידיים, הוא מכניע את אחד הכוחות הכי גדולים של הקליפות הכי קשות בעולם, של הטומאה, של החוסר פרנסה. גם בזה צריך מאוד מאוד לשים נב. זה מהברכות שהוא אמר, ניקת המזון בכוונה, היא מצילה מהסונות שאי אפשר להבין. אי אפשר להבין בעולם, זה מטפל בכל הדברים. ואלה שאדם מקפיד על מהברכות, בין איש, בין אישה, לאט לאט מתון, מרכת המזון, אם הוא אברך, בן תורה, צריך שיהיה לו מגבעת, חליפה ומגבעת. כיפה יותר גדולה, בשעת ברכת המזון, אם הוא, יש לו קסקט, לשים קסקט. לא לזה, לא עם פיג'מה לברך ברכת המזון. אדם בא בלילה, לא יש פיג'מה, זה יפה? אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה שם פיג'מה? זה לא יפה. אתה קפיד. או, הנה יש פה יהודי יקר, צדיק, צדיק יסוד עולם. עשה, זה השם ייתן לו, בעזרת השם ברך אותו. בוא רבנו, בוא תחלק למי שרצה, תיתן לו. זה תפילת רבי ישמעאל. טוב, אחרי השיעור, אחרי השיעור. אחרי השיעור נחלק את זה, שלא יהיה בלגן. הנה, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים. זה שעשה, השם יברך אותו, בעזרת השם. תפילת רבי ישמעאל, זה דבר עצום, עצום, עצום. רק עוד פעם, לא לקלל אנשים. הכוח של הרוע, לא את האדם, אנחנו לא מקללים אנשים. זה דבר מאוד גדול, כמו שאמרתי. יש יהודי אחד, קוראים לו הינוקה. צדיק, אני לא מכיר אותו, אבל שמעתי עליו הינוקה. שאלו אותו, רבי, מה עם כל הקורונה? מה זה בא? אמר דבר מדהים. אמר, זה בא משתי אבונות, מביזיון תלמידי חכמים. כך הוא אמר. אמר, זה בא מביזיון תלמידי חכמים. למה אני אומר לכם? היה לפני איזה שבועיים, יצא איזה שם רע על איזה רב. 12 שעות שידור בטלוויזיה נגדו. וזה אמר בוואטסאפ, עבר בפייסבוקים. ואנשים, אתה רואה, לא יהודים. שמחים לעד. יש אנשים, שומעים שקרה למישהו משהו, הם פותחים את האוזן ככה על קילומטר, ורוצים לשמוע גם תתק, תתק, קק, תתק הזה שלו. לא רק שאדם תק גם ישמע. הפוך. יהודי קדוש, יהודי צדיק, מזכה הרבים. איך אפשר לדבר על אנשים? איך? איך? אני תמיד אומר לאנשים, תחשוב שתי מחשבות. אם היהודי הזה חסוך לא בסדר, אתה לוקח לו את כל העבירות. כך כתוב, רבותינו לימדו אותו, מי שמדבר לשון הרע, לוקח לשני את כל העבירות. אז אתה עכשיו אתה אומר שהוא לא בסדר, בוא נניח שאתה צודק. בוא נניח שאת צודקת. את מדברת על עברה, אתה מעביר דברים כאלה בזה, אתה בא על לשון הרע. כתוב, בא על לשון הרע, אין לו חלק לעולם הבא. אתה מדבר עליו? אתה יותר גרוע ממנו, פי מיליון. שמדבר לשון הרע יותר גרוע ממנו. אז שזה בשביל מדבר. וחוץ מזה, מה אנחנו יודעים, אנחנו יודעים מה אדם עשה? אדם צדיק, אתה מדבר עליו? אז זה עוד יותר גרוע עכשיו. עוד יותר, דיברת גם על צדיק. מזה את התלמיד חכם. מזה את התלמיד חכם, אין תרופה למכתו. אסור לדבר על אף אדם. יש אנשים מדברים, תוציא את הספרים, תזרוק את הספר, מה אתה חושב, מה אתה יודע? אתה יודע כמה הבן אדם הזה הקיא דם להקים תורה בעיר הזאת? מה אתה מדבר ככה על בן אדם? מה זה זה? איפה הכרת הטוב לאנשים? אדם טרח עליך, יגע עליך. וגם מה זה פטי מאמין לכל דבר? עכשיו מדברים, השאר אנשים מקבלים, נפחים, של מה לדבר? של מה לדבר על אנשים רע? זה רק עושה צרות, של מה? אתה חס וחלילה, באמת אדם היה ורעה, בסדר, אתה לא מדבר רע, תרחק. אבל למה לדבר רע על אנשים? זה עושה חרון, זה מה שאומר לך. ממה זה בא הקורונה הזה? זה מה מזה אתם מדחמים? מה זה, של מה לדבר דברים כאלה? דבר על הכתוב, דוד המלך אומר, היו באים אליו, אומרים לו, מי שחטא באשת איש מה דינו? אומר חנק, יש לו חנק לעולם הבא. אבל מי שמפיץ לשון הרע על בן אדם, מי שמעביר בוואטסאפים, מעביר בפייסבוק, יבר בן השם רשעי מרכב, מי שמדבר על השני שמעת, אין לו חלק לעולם הבא, יותר חמור. כמה צריך להיזהר, ולפעמים אנשים טיפשות מחריבים קהילות, מדיבור שלהם. איפה אשתו, איפה ילדיו, אדם מדבר על מישהו, חשבת על אשתו? חשבת על ילדם, חשבת על חמיו, חמותו, חשבת על אבא שלו, חשבת על אמא שלו, חשבת על האחים שלו, על האחיות שלו. ברגע שאדם מדבר, אתה בעצם לא מפיל אותו, אתה מפיל רבבות של אנשים. אדם מחריב, אז היה בצפת, אחד שיצא לו, שעשה מעשים לא טובים. חצי מהקהילה נהיו חילונים. אז מה יצא מזה? כל כך צריך להיזהר. מדברים רעה. ממש, זה סכנת נפשות שאנשים
ביזיון תלמיד חכם, כל כך צריך להיזהר, מדבר כללית, כל כך צריך להיזהר, לא לדבר. היהודי אחד שפיץ, אז שם רע על רבי יושיהו פינטו, שם תן רופאה שלמה, הוא הלך הפיץ אותו במשטרה. היה פה יהודי אחד, קם אליי, אומר לו, הוא משפחה שלו, אומר, תאר לך, ביום שדיבר רע על הרב פינטו, אותו יום קיבל את המחלה. אותו יום. גם אז היה את הסיפור עם אותו אחד, שר הפנים. ואז עשו עליו, קמו עליו, ויזה אותו היה אחד, אותו יום שהוא טבע אותו, זה קראו לו צמח, תרכיב באדמה, אותו יום קיבל את המחלה. אותו יום! ושנפטר הרב כדורי, הארור הזה גם נפטר. היה לו גם לוויה, לוויית כלב, אז קברו את אותו אחד. מרב כדור, באיזה כבוד, חצי מיליון, למה? פגעת בבינה, מה זה משנה צדיק רשע? ברבים? מה זה לפגוע ברבים? וזה נגמר, אדם גמר, זה לא משנה מי צדיק מי רשע פה. מי שפוגע ברבים בבן אדם, השם מחזיר אותנו בתשובה. זה דבר מאוד חמור, ביזיון תלמידי חכמים. ראיתי אנשים נכחדו, רבותיי, ראיתי אנשים נכחדו, בעלי ממון, בעלי שם, בעלי כבוד, הכל, לא נשאר להם שריד ופליט. למה? ביזיון תלמידי חכמים. כל כך חמור, ביזיון תלמידי חכמים. לא משנה מי זה, איזה חוג, איזה עדה. וחוץ מזה, אמרנו שבוע שעבר או לפני זה, כתוב שאדם נפטר עובר דרך מערת המכפלה, כל אחד. ואז הוא רואה את אדם הראשון. כשהוא מגיע לאדם הראשון, הוא אומר לו, תראה, אומר לו אדם הראשון, חטאת, תראה, בגללך אני מת. אומר לו, בוא הנה, חתיכת חצוף, בוא הנה לפה, הקטנצ'יק, בוא הנה על ידי. בוא הנה, אל תלך, בוא הנה, בוא, בוא. בוא! אומר לו, מה דיברת? שאני חטאתי? אומר לו, תראה את כמותך. לא רוצה להגיד מילים לא יפות. כל יום חטאת על הקדוש ברוך הוא 1,000 עבירות. תראה, אבון אחד שלי מה עשה. אתה מיליארדים של עבירות עולה לשמיים, אתה יכול לדבר עליי? אחד חצוף, מי אתה שדבר עליי אדם הראשון? ככה אומר לו, הוא, זה זוהר, זה לא אני, זוהר קדוש כותב את זה. אומר אדם, מה לדבר על רבנים? אומר הקדוש ברוך הוא, בוא הנה, בוא תשב פה, יצוציק, בוא תשב. מי אתה שדבר עליו? מי אתה? מה אתה מדבר עליו? אתה מה חטאת? אתה מה אבית? אומר הנביא, קשלת יום, קשל נביא לילה. רואים אדם גדול חוטא, הוא מתראה, מה הוא עשה? זה בא ממך, אדון. ככה הנביא כותב, אם עם ישראל יהיו בסדר, אז גם המנהיגים לא יפלו. אם מנהיג נופל, זה מהחטאים של עם ישראל, של הציבור. אם הציבור היה טוב, לא היה קורה דברים רעים לרב. הרב היה מוגן. הרב מקבל את כל העונש של כולם, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. אומר, הראש מקבל את המכה בגלל הפקודיהם. אני יום אחד גם הזדעזעתי מאוד, למה? לפני איזה 30 שנה יותר. אז היה הרב רחמים עטיה, בדרך חיים טובים. אז אחד הילדים הגיע אליו, אומר לו, רבי רחמים, הייתי שם. אומר לו, מה קרה? אומר לו, הרב, היה שבת, היה שבת. בליל שבת, אחד הילדים המקובלים חלם, שזה אחד, מכירים במקובלים, בבית שלו, רואים בכניסה, ספר תורה נשרף. בכניסה לבית. זה ילד קטן, אולי הדבא, באנו ביחד לרב רחמים, הוא סיפר לרב רחמים, אמר לו, מחר יום ראשון, תן צדקה. וסימן לא טוב. סימן, ספר תורה נשרף, וסימן שמי שגר שם, זה שאמרת את השם שלו, שגר, הוא תלמיד חכם, הוא ספר תורה. ונגזר עליו שילך מהעולם. והילד הזה באמת, ילד קטן היה במקובלים, גיל 10-15, עושה צדקה, ונתן צדקה בשביל האדם הזה. אבל זה לא עזר, הוא נפטר לבית עולמו. בן אדם הזה, הוא היה איש חסד מאוד גדול בכל הבוחרים, 30 שנה יותר, והיה מזכה הרבים. הוא היה תלמיד חכם, לא סדר גודל גדול. ועליו שם רע, ברחוב שהוא היה עוקץ אנשים. זה השם רע. לא יודע מה הקץ, לא הקץ, כן הקץ, מה הקץ. אבל אני יודע דבר אחד, שהוא היה מסוכסך עם אשתו. היה ביניהם כיסוכים מאוד חזקים. כשהוא סיפר לי את זה, ואני ידעתי שיש לו בעיות, ידעתי. אמרתי, תראה מה זה. שבשמיים, איך הסתכלו עליו? ספר תורה. ספר תורה! רגע, אבל הציפור מדבר עליו לשון הרע. אומרים שהוא ככה והוא ככה. אמרתי לעצמי, לא מה שהציבור פה מדבר, ככה מסתכלים בשמיים. זה לא ככה. בשמיים בודקים רוב. יכול להיות אדם, איך אמרתי להם אתמול בשיעור, אדם הלך, ראינו אותו במסעדה, אוכל חזיר. בר מינן. רב עם זקן. הלו, שקט, מה אתה אוכל? רשע. לא, באמת לא בסדר. איך אתה אוכל? אכל, יצא, ניקה את השיניים, יצא. אחרי 120 שנה נפטר. באמת, בודקים אותו, לוקחים אותו, זה אכל במסעדה, זו חזיל.
כל כזית וכזית עשה אבון. רגע, אבל יש לו תפילין, יש לו תורה, יש לו ילדים בתלמוד תורה, יש לו שבת, יש לו זה. מה הרוב? אומרים לקדוש ברוך הוא, הרוב טוב, צדיק. רגע, אבל אכל, קבל עונש. ודאי. אבל מה הרוב? הרוב טוב, צדיק. בשמיים לא אומרים, או נכנס למסעדה כזו, ודאי שזה חמור. עשה מעשה מגונה כזה, אז הוא, זה אין כזה דבר. בשמיים בודקים רוב. ככה כתוב, אבל מה זה רוב? זה דעות, הוא יודע מה רוב. אז יש אדם שיעשה טוב ולא יחטא, אפילו להבדיל אלפי הבדלות, משה רבנו. משה רבנו כתוב שטעה בכמה דברים, אז מה אנחנו נדבר? לכן, אדם רוצה חיים טובים ולא יבזה אף אדם. ועדיין לא תלמיד חכם מכל חוג, אנחנו מבינים, לא לדבר רעות, הפוך לעודד אנשים, לחזק אותם, לתת להם תקווה, אפשר לפתוח דף חדש ולעזור לילה שני. דבר שני, אני חושב שהוא אמר את זה הרב הינוקה. הוא אמר, שימו לב, כולם שמים להם מחסה על הפנים. יש שם אנשים עולים לאוטובוס, כל מיני מקומות, הולכים עם מסכה. במקום שעשימו למלב שלהם, כבר אנשים שמים בפה. אולי זה נאמר, פני הדור כפני הכלב, שאת הרסן של הכלב שמים לאדם. זה כבר פני הדור בכל אופן אנשים נפחדים, יש כאלה הולכים עם כפפות אמרו לי, יש כאלה עתיגה בי, תזהר, מה זה? היה שבוע הייתי בשיעור תורה אצלי בישיבה, תת יד למישהו מפחד, הוא לקח את היד ככה אחורה, מפחד, חס וחלילה אולי יש הרב קורון, אנשים מפחדים, בסדר, מה נעשה? מסכנים, דמיונות של האנשים ברחוב, מה אתה חושב שזה? אה? מה אתה אומר? כן, אין בזה כתוב, לא צריך לפחד. בעיקרון, אין מה לדאוג. צריך להיזהר, אבל עוד פעם. כמו שהוא אומר, צריך להיזהר, הוא צודק, אבל לא צריך לפחד. ואז, הוא אומר, תראה, אדם שלא עלינו חוזר מחוץ לארץ, 14 יום בבידוד. מה תצא? שמים לו בפה. עכשיו, מישהו אמר לי, יש לנו חבר אחד כזה, חזר מחוץ לארץ, שמים לו על ידו, אחרי זה כולם בורחים אחורה, הוא יצא לבחוץ, לוקח את האוכל, נכנס. כולם מפחדים ממנו. חוץ מכם, להבדיל, תמי תמי יקרא, מחוץ למחנה מושבו. יש כאלה, חוץ השפה מעטה, 20,000, 30,000, יש לא יודע כמה אנשים יהודים נמצאים בבידוד. מפחד, בידוד. זה מראה רק כמה שהשם יעזור שאני צריך לחזור בתשובה על לשון הרע. כמה צריך להסתדל, חברים. מה שפחות דבר רעה. מה שפחות דבר רע על אנשים. זה בדיוק רואים. זה הלשון הרע. זה בדיוק הדבר של לשון הרע. אדם סוגר את הפה שלו, אסור לו לדבר, אסור לו זה, כולם מתרחקים אחד מהשני. זה שהוא אוהב את עם ישראל. אוהב את עם ישראל, אבו נגיעה. עכשיו אף אחד, אלו, עתיג אבי. זה ברוך השם, נהיה עכשיו קדושה. מועדונים, אדם הולך למועדון, מרקוד עם מישהו. לא יכול לגעת, הוא מפחד. אנשים מפחדים. מסעדות, אנשים מפחדים. חוץ לארץ, עושים פסח בחוץ לארץ. התבטל כל הטיסות. עושים טיולים, כל מיני מקומות, פחדים. קניוני בשבת, יש על ידינו קניון, באים שם כל שבת 30,000 גויים. בכוונה אני אומר כאן, 30,000 גויים. השבת הזו לא יהיה אנשים. אין 30,000 איש. אנשים לא יבואו. ומה זה? השם אוהב אותנו. אוהב את עם ישראל, אהבה גדולה, כמה השם מגן עלינו. מה, חברים יקרים, אנחנו צריכים לזעוק אל השם, להתפלל אליו, כמו שאמרתי לכם, פתאום הקטורת בכוונה גדולה. ולא רק זה, גם תפילת רבי ישמעאל, זה יכניע את הכל, וברכת המזון בכוונה, שהשלושה הדברים האלה זה יביא את השפע, שיהיה את השפע לכל התורמים, ולבכות עליהם, להתפלל עליהם, לזעוק, לזעוק על האלה שהם תופסים את עולם התורה, אלה שהם באמת עובדים קשה, תודה רבה, שיהיה לכולם, כן? שעובדים קשה, ותמכין באורייתא, אז שאנשים האלה, יהיה להם שפע, שיוכלו להמשיך הלאה, הלאה, לתפוס את עולם התורה. עוד דבר נפלא, דבר חשוב מאוד, זה הפרשה שלנו, זה עניין של חטא העגל. רק מי שקורא לתת לו, לא סתם לחלק. מה זה עניין של חטא העגל? חטא העגל, חברים, זה מה זה העניין הזה של חטא העגל? חטא העגל זה לחץ. כתוב, רב חיים שמואלביץ שואל, אומר, איך יכול להיות אנשים שראו את הקדוש ברוך הוא ראתה שפחה על הים? מה שלא ראה חזקאל בן בוזי הכהן? אז איך הולכים ועושים עגל? אומר רב חיים שמואלביץ, כלל יבידך, אדם שנכנס ללחץ יכול לעשות את כל העבירות. כל העבירות. אישה לחוצה, זה סכנה. בעל החוץ זה סכנה. תקבל על עצמך, תקבלי על עצמך, אני לא נלחצת. אני לא נלחץ. שיהיה מה שיהיה.
הפוך, גם שאת לא נלחץ, אתה לא נלחץ, יש לך יישוב לדעת, יותר לפתור את הבעיה. שפגעו בך, מה הלך, אשתך פגעה בך, אתה ישר בא להגיב. אתה ישר בא להגיב. ואז אתה, בדרך כלל אתה מפספס. מה הבעיה, אתה רוצה להגיב, תגיב. את רוצה להגיב, תגיבי. אבל רגע, עוד שעה, לא בסדר? מחר לא בסדר? והכי טוב גם לקחת מכתב. תכתוב בדף מה שאתה רוצה. ואלה תדבר. ברגע שאדם מדבר, עוד יותר נפגע. ראית מה אמר לי? הוא לא ישכח את זה. רגע, אבל אתה פי אלף אמרת יותר. לכן כותבים בדף. בדף מרגיע את כל הדברים, את כל הדברים הרעים זה מרגיע. יש עוד דבר, ידוע בספרים הקדושים, שהיה חוץ מכם, היה פעם דבר קשה, מגפה, ומתו הרבה אנשים. באו לרב, אמרו לרב, מה יהיה? אמר להם, דיבור זה אותיות דבר. פגעו בבב, נהיה דבר. בב של הוויה. אמרתי, שמרו על הפה, אל דברו בבית הכנסת, תראו ניסים. היום ראיתי, יהודי אחד חוץ מכם, היה לו, לכל שונאי ישראל, לא לעם ישראל, היה לו סוכר. שלא ידעו יהודים, מה זה הדבר הזה. והגוף שלו היה עם פצעים. פצעים שלא יהיה לו אף אחד. ואחרי איסורים קשים, נפטר. חבר שלו, והוא היה תקופה גם בא עם כיסא גלגלים, שאף אחד לא ידע. חבר שלו, אחרי פטירתו, רואה אותו. אומר לו, חברים, מה שומך? פותח לו את החולצה, מראה לו את הבטן שלו ואת הגב, מלא פצעים. אומר לו, תגידי, יא חביבי, מה זה? מה זה? איפה אתה נמצא? אומר לו, אני בעולם האמת. אז מה זה? אומר לו, תדע לך. אומר, האיסורים שהוא עבר, חיפר לו על המון עבירות, אבל דבר אחד לא ויתרו לו. דיבורים בבית הכנסת. אומר, זה לא ויתרו לו. אומר, שמו לו פצעים בשמיים, על הגוף שלו, שכל מי שרואה אותו עם פצעים, בגלל שדיבר בבתי כנסיות, בתי מדרשות. אומר, כמה חמור לדבר בבית הכנסת. אנשים רוצים לנצל מהסונות, רוצים לנצל. רוצים לא לדבר בתי כנסיות. היום ראיתי סיפור. יהודי אחד עשה בית הכנסת, קורא לזה תוספות יום טוב. זכות, מה קרה? יש להם איזה שתי בלח אחד, ואנשים מדברים. לקחו 100 איש, 100 איש, פתחו בית הכנסת. יום אחד הוא בא, היה גשמים חזקים, וכל הבית הכנסת מוצפת, אין איפה להתפלל. אין! רבע שעה לפני התפילה, בגשם למעלה, בר מינן. מה הוא יעשה? עמד באמצע בית הכנסת, דיבר עם הקדוש ברוך הוא. ברור, למה זה בית הכנסת הזה? פה לא מדברים. זכות התוספות יום טוב, תפסיק את כל הגשמים בשמיים, ולא יזל טיפה אחת מהתקרה. למה עוד רבע שעה באים 100 מתפללים? מה נעשה? מה נעשה? טוב, רבותיי, הוא גומר את הדיבור, השמיים מפסיקים ומתבהרים. אין גשם. אין גשם. ולא רק זה, כל התקרה מפסיקה לטוף. הביאו מגפים, גרפו את כל המים החוצה, אחרי רבע שעה באו אנשים, לא ידעו שלפני רבע שעה היה פה בריכות. הכל גרפו את הכל, כל המים גרפו את הכל. פעלו שעה, שעה וחצי, גמרו את התפילה, יצאו מבית הכנסת, התחילו הגשמים בחזרה. אומר, תראה כמה קדוש ברוך הוא אוהב יהודים, אוהב נשים, באות לבית הכנסת שלא מדברות בתוך בית הכנסת. לא לדבר בתי כנסיות, בתי מדרשות. כמה זה חמור הנושא של דיבורים. ואתה אמרתי לכם, רבי שמעון חירארי היה מצדיקים הנסתרים. תפס יום אחד את הנכד שלו. הוא אומר, הייתי מתקפת טילים על אשדוד. ואני יושב מדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא הצלחתי לשכנע אותם. בשמיים שלא יהיה, אבל דבר אחד אמרו לי, מי שלא ידבר בית הכנסת לא ינזק. וכן, אמר לנכד שלו, לך תפיץ את זה, לך תפיץ בעולם, שאישה לא תדבר בית הכנסת, שאיש לא ידבר בית הכנסת, ינצל ממגפות, ינצל מדברים רעים. סיפרתי פה שבוע שעבר, יהודי שלא היה מתפלל בית הכנסת, רב גדול. אמרו לו, מה זה, אתה לא בא להתפלל? אומר, אסור להתפלל איתכם, אתם מדברים בית הכנסת, תפילה שלכם לא שווה. ויום אחד פרצה מגפה בעיר והפילה חללים גדולים, קורונה, מורונה, ברונה לגויים. באו לרב הזה, אמר, אני אבוא, תראו שכל המגפה תפסיק. הגיע לבית הכנסת, כל הבית הכנסת הגיעו. אמר להם, תדעו יהודים, אתם, יש מגפה בגלל שאתם מדברים בית הכנסת. אני אתן לכם ניסיון, לא תפסיקו יום אחד. אל תדברו בית הכנסת. תראו, המגפה תפסיק, גם אני אבוא להתפלל אתכם. אני לא מתפלל בית הכנסת בגלל שאתם מדברים בית הכנסת. קבלו עליכם לא לדבר בתי כנסיות, בתי מדרשות. וכך היה. קיבלו עליהם לדבר בית הכנסת, כל המגפה פסקה. ככה הובא בספר כבוד בית השם. שלא לדבר בתי כנסיות ובתי מדרשות. שבוע, חברים יקרים, היה פורים.
היה תענית אסתר, ומי כמו עם ישראל? אבל חברים, ללמדו מוסר מפורים. יש הרבה אנשים, חס וחלילה, לא יודעים. מכורים לאלכוהול, מכורים לשתייה חריפה, מכורים ליין. כמה נזק, כמה תאונות דרכים קרה רק מאנשים ששותים ולא שמים לב. הטיפה המרה הזו, כל יהודי צריך לקבל עליו לברוח מהטיפה הזו. מאוד ייזהר. זה כל כך חמור הדבר הזה, השתייה, דבר חמור מאוד. אז כל אחד גם משתדל להתחזק בדבר הזה, להתחזק בדברים האלה. ואנחנו עם ישראל, עם זכאי. בפרט כל ענייני הטהרה, כל ענייני הקדושה. אמר יהודי אחד, אמרו לו, רבי, למה כל כך יש צדיקים, יש צדיקות? למה הם נזעקים? מלא תגיד אדם חטא, השם ירחם עלינו, סובל. אבל יהודי צדיק, למה שיסבול? אז הוא אמר, יש שלושה חטאים שגורמים לזה. אמר, הקדושה, אומר שלא לומדים, ברוך הבא מורנו ורבנו, לא לומדים הלכות הבית היהודי. שלא לומדים הלכות הבית היהודי, מגיעים לידי תקלות קשות. אדם לא לומדים. אנחנו עוד שבועיים, זה בין הזמנים, מוציאים ילדים לרחובות. צריך לדעת, ברחוב, השם מרחם, יש הרבה מראות אסורים. רואים, אתה לא מדבר על קדושה וטהרה, איך ידע הבן הזה שיוצא לבחוץ? בזמנו אמר מרן, רבנו עובדיה יוסף, אמר, בזמננו לא היה מושג של בין הזמנים. ואשרי, כך הוא אמר, אשרי האדם שיפתח ישיבות בין הזמנים לבחורים שלא הסתובבו ברחוב. כמה צריך להיזהר כל קהילה, כמו שאמרתי עכשיו, רב קניבסקי, רב חיים קניבסקי הפיץ, שאלו אותו הרב, מה נעשה עם המגפה? אמר, תגידו להם פיתום הקטורת. כך תגידו להם, רב קניבסקי, רב חיים. אז כל אחד שישתדל, פיתום הקטורת, תפילת רבי ישמעאל בעזרת השם יתברך. כל אחד שישתדל, ישתדל בן אדם לחברו שדיברנו על זה, להשתדל בזה 100 ברכות, שאמרנו שזה מאוד עוזר. ביזיון תלמידי חכמים אמרנו, גם נושא של לשון הרע, לקרוא ברכת המזון בכוונה כנגד כל הקריסת הבורסות שבעולם, לשים לב לדברים האלה. בעזרת השם יהיה שפע, ברכה טובה, גזרות טובות, ישועות ונחמות, לא סופות ולא בעלות ולא דברים רעים. כל העם בעזרת השם ישועות גדולות. וכבוד כבוד מורנו ורבנו. יישר כוח.